חורף טוב, כתבה ריקי זקן. הנה בא החורף הטוב, עוד חורף לאהוב. חורף קר וטוב, חורף רטוב. הנה בא עוד חורף לסיפורים חמימים. סיפורי שבלולים אשר לקיץ מתגעגעים. הנה בא עוד חורף ויצאו הפטריות. פטריות חגיגיות, בגשם הן רוקדות, שיר לגשם שרות. הנה בא הגשם להשקות את השדות. הנה בא עוד חורף, צעיף על העורף, בא עוד חורף, עוטף. הנה בא החורף הטוב, חורף קר ורטוב. חורף לאהוב.